אולי יהיה לכם פשוט ברחר ובעולם, אולי כבר חפרנו. לי זה מאוד פשוט, וכבר חפרתי על זה פעם, בכל זאת ישנה. כן, אני גם ראיתי סרטונים והכל. אבל דרך אגב, אף פעם לא דיברתי משום חוצה כתומה, עכשיו זה פעם ראשונה, אז אוקיי. כשאתה רוצה מישהי למשל, ואתה יודע שכאילו רק תלוי בך, שכאילו שהיא לא רוצה אותך בחזרה, והשאלה אם אתה מסוגל לוותר על זה, בגלל שהיא לא רוצה אותך בחזרה, אתה מסוגל לוותר ופשוט להמשיך הלאה. כאילו לשכוח אותה ולהמשיך הלאה. עכשיו, אם אתה יודע שאתה רוצה אותה, אז... ואתה אומר לעצמך, אוקיי, כולם אותו דבר, כל הבנות אותו דבר, כאילו כולם אתה רוצה באותה מידה, כי זה לא משנה אם אתה רוצה אותה או כאילו כולם אותו החומר, אז למה היא כאילו חייבת לבוא אליך למחשבות כאילו, ולמה... ומה אתה עושה עם זה שהיא באה אליך למחשבות? איך אתה מתגבר על ה... שהיא מפריעה לך לתפקד, מפריעה לך להעביר את היום. קודם כל בוא להסביר את השאלה. אתה רוצה לתת את התשובה? לא, לא, זה משהו קטן, כאילו. גם משהו... עכשיו הוא רוצה לתת את התשובה. זה אומר ש... טוב, נו. זה... חשבת שזה אומר. אולי זה אני אגיד. אולי. כשאתה אומר כולם אותו דבר, אתה הסברת על עצמך באמת, אתה מבין להם כולם אותו דבר? סלב, עכשיו. לא, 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 כי זה... הרגש מתנגד. כי הוא לא מאמין, הוא לא מאמין שכולם זו דבר אחת להתנגדות. הוא עובד שני נושאים בכלל. בוא נתחיל מהראשון. אתה רוצה להכיר מישהי, היא לא רוצה אותך. כן. ואתה שואל למה היא לא רוצה אותך למחשבות. כן. זאת השאלה, נכון? כשהיא תצא לי מהמחשבות, אני ממשיך. נכון, זאת השאלה. יפה, אז אני מסביר לך את התשובה. בדיוק דיברנו על זה קודם, שאתה לא היית פה. הסברנו את העניין שכדי שמשהו יצא לך למחשבות, אתה צריך לחשוב שהוא לא אפשרי בכלל. כל זמן שאתה חושב שהוא אפשרי קצת, אתה ממשיך לרצות אותו. תקשיב, הבחורה שאתה רוצה להיות איתה, קוראים לה, תמציא שם? נניח שלגיה. שלגיה. אתה גמד? לא. תלוי באיזה מובן. זה גם לא משנה, פה פשוט. אותה בחורה שאתה רוצה להיות איתה, היא לא איתך. זו עובדה קיימת, מצב נתון. עכשיו, אתה רע לך מזה שאתה לא איתה, נכון? עכשיו, למה רע לך מזה שאתה לא איתה? רע לי מזה שאני רוצה אותה. תעצור, מורה לך מזה שאתה לא איתה. למה לך מזה שאתה לא איתה? כי אתה לא רוצה את זה שאתה לא איתה. אתה רוצה להיות איתה. אבל למה אתה רוצה להיות איתה? כי אתה חושב שאפשרי שתהיה איתה. זאת אומרת שאם היית חושב שאין שום אפשרות בעולם שתהיה איתה, לא היית רוצה להיות איתה, אז לא הלך רע מזה שאתה לא איתה. זאת אומרת, רע לך מזה שאתה לא איתה, רק בגלל שאתה חושב שאולי אתה כן יכול לעשות משהו, שאולי כן יקרה משהו שתביא אותה אליך. ו... אין איזה פתרון לא כן. מה זאת אומרת אין איזה פתרון? אם אתה חושב שאולי היא יכולה להיות איתך, זה אומר שאתה תרצה שאולי היא תהיה איתך. כאילו, גם אם היא לא רוצה אותך, אתה אומר, אבל אולי היא תרצה אותי בעוד שנה. היא צריכה להוכיח לי שהיא לא רוצה. לא רק זה, גם אם היא תוכיח לך שהיא לא רוצה, אולי תחזור בה. אני כבר חושב לך קדימה. היא צריכה להגיד תשובה חד משמעית. אני לא רוצה אותך, אני מסלק. אתה לא מקשיב, אתה לא מקשיב, אני מסביר לך יותר מזה, גם אם תגיד לך תסתלק, אם אתה מספיק תאהב אותה, אתה תישאר. אתה אומר, אז מה אם אתה תסתלק? אולי נכנס ברוח רע, ואולי מחר תגיד לי תישאר. תבין, אין איזה משמעות. אם אתה באמת אוהב אותה, גם אם היא תרביץ לך, אתה תמשיך לבוא, זה לא משנה, כאילו אין לזה משהו, אתה מבין? כי אתה חושב, אולי זה כן אפשרי. עכשיו, זה קודם כל, הבנת? זה מה שאלה איזה... אבל כשעשה בנובן מהעניין הזה, שאולי אתה אומר כן, הוא בהתחלה לא דייק, כלומר, הבנתי שהיא לא רוצה אותי ושאני לא יכול להיות איתה או משהו כזה, אבל פי כן היא רוצה, אבל לא הבנת שב-100% אתה לא יכול להיות איתה. הבנת שכנראה שהיא לא רוצה אותך, אבל לא הבנת שבטוח שהיא לא רוצה אותי. עכשיו, כי אם היית בטוח, לא משנה מה יקרה, היא לא תהיה איתי. לדוגמה, נגיד בחורה שכבר מתה, אם היא הייתה מתה, נגיד מתה, היית מפסיק לרצות אותה, אבל כי היא כבר מתה, היא לא תהיה איתי. כמו שאני אומר, בטוח שאני לא אצליח לעוף, נגיד. אני לא אצליח ללכת ולהתחיל לעוף סתם כמו... למרות, בפעם האחרונה שאני הייתה לעוף ולא הצלחת, הלכת וקנית כרטיס טיסה. כאילו, גם זה שאתה... לא, בצורה טבעית, כאילו, צורה שנוגדת את חוקי מה שכולם מאמינים. כל העולם מאמין שאי אפשר לעוף, נגיד. הבנו אחד השני, הבנו. באתי להגיד שעדיין בלב שלך, אתה אומר, נכון שאני לא יכול לעוף טבעי, אבל אני יכול לעוף עם מטוס. כן. עכשיו, מה שבאתי להגיד, אם נגיד היא הייתה מתה, היית משחרר אותה, כי היא איננה. אבל אתה אומר, לא, היא עדיין יש אפשרות. כן. יפה. עכשיו, אז השאלה היא זה מה... מה יש לגב, נגיד, שיש
שמתים ועדיין הוא קשור, לא יכול להיות. כן, אבל הוא לא ממשיך לצולות איתה, כי איננה. כאילו, את צודקת, גם זה נכון, כלומר, אולי פתאום תקור. אז זה כבר יהיה אישיות, לא? זה לרצות מישהו שימת. אני לא יודע, זה כל אחד זה ביחס לעצמו. אולי הוא יגיד, אתה לא שפוי שמישהו שאתה אוהב אותה שימת, הפסקת לאהוב אותה. אתה לא שפוי, הוא אומר, אני כל כך אוהב אותה שגם שימת אני זה. אז תמיד אפשר להביא את ההיפוך. עכשיו, השאלה היא זה מה עושים קדימה, אוקיי? איך יוצאים מהפלונטר? אז מה שצריך לעשות זה להיכנס לתוך הפלונטר. מה זה אומר? תבדוק למה בכלל אני רוצה להיות איתה, כי אתה רוצה להשיג, כי אם תהיה איתה תרגיש יותר טוב, נכון? ולמה אם תהיה איתה תרגיש יותר טוב? כי... לא בהכרח, באמת. לא בהכרח שאני רגיש יותר. תרגיש יותר רע. בוא נגיד... אני כבר הבנתי, אני כבר עלי, יש לי קצת מידע ממך. שכח, כי אם תהיה איתה תרגיש יותר רע, נניח. נניח. בין אותו חיים, בדיוק אותו חיים, לא השתנה כלום. אוקיי. רק שהיא בחיי עכשיו, לא השתנה מבחינת הרבה. תעצור, תעצור, תעצור. אתה אומר שהיא... לא, אבל תקשיב, מה אתה מרגיש? לא מה שמעת ממני. מה אני מרגיש? לא, בתחושה שלך אתה מרגיש שאם תהיה איתה או לא תהיה איתה, זה אותו דבר. זה אותו דבר, אבל אני ארגיש בחסרונה. עוד פעם. לא, רגע. מבחינתך, אם אתה תהיה איתה או לא תהיה איתה, יש לך אותו דבר, אותו תחושה. עובדה שאני צריך, עובדה שאני רוצה להם. נכון, זאת אומרת, אתה לא חושב שאתה לא דבר. נכון. דוגמה, מתי הפעם האחרונה שהציג לך שאין לך נמלה בתיק? לא הציג לך, כדי זה לא יביא לי תועלת. ומתי הפעם האחרונה שהציג לך שאין לך בתיק עוד חוט? כאילו, זה לא מביא נזק וגם הוא מביא תועלת. אם באמת היית חווה שאם הבחורה הזאת תהיה איתי או לא תהיה איתי, זה כמו אם יש לי לדלוך על הנעל. אה, אכפת לך, לא אכפת לך. עכשיו, אלא בא, שאתה אומר, לא, אבל זה ייתן לי משהו, משהו הכי קטן, נכון? זה ייתן לי זה, ימלא לי את ה... עכשיו שזה ימלא לי את החור. נכון, איזה תחושה של חיסרון, מה לדוגמה? חוסר באהבה, אני יודע. בסדר, למה אתה יודע? בסדר, הנה, אתה יודע, הנה, עובדה אתה יודע, עכשיו שתקל. הנה, דיברתם על לשחרר. חוסר באהבה, זה כולם יש חוסר. מה שאני מנסה לומר, אם אתה נגיד מנסה להתקבל לעבודה, ולא מקבלים אותך, מה אתה עושה? מיד הולך ל... כאילו מתבייס קצת, ואז הולך למקום. מקום אחר, למה? כי אתה אומר, אם לא עשמתי את הכסף פה, אני אשים את הכסף שם. נכון. אבל אם אתה אומר, לא, אבל אני לא רוצה את הכסף. אני לא חסר לי כסף, אני רוצה לעבוד שם בשביל הסטטוס, שבכלל לא אכפת לי מהכסף. לא חסר לי כסף, אני בכלל רוצה להתנדב שם. אז אם לא הסכימו שתתנדב שם, ואתה רוצה להתנדב דווקא שם. אתה מבין? מה אז יקרה? אז אתה כן תתעקש להמשיך עד שתצליח, או עד שתמות במאבק. אבל אם המטרה שלך זה לא, אני לא רוצה לעבוד שם, אני רוצה להרוויח את המשכורת, אז אם לא שם, אז במקום אחר. מה אני בא לומר? ואם נגיד לדוגמה לא תמצא עבודה בכלל, תגיד רגע, אני גם לא רוצה את הכסף, אני רוצה שיהיה לי מה לאכול, אני אלך לנסה להשיג לך משהו. אומר, אתה כל פעם הולך צעד אחד אחורה ומוצא עוד אלטרנטיבה, אתה מבין? כאילו, אם אני רוצה לעבוד שם, לא קיבלו אותי, אוקיי, אני רוצה את הכסף, מקום אחר. לא רוצה את הכסף, רוצה את המוצרים. כן, להתמקד בדברים אחרים. אתה אומר, אני רוצה להרגיש תחושת מלאות. אני אומר, זה לא בהכרח הבחורה הספציפית הזאת. למה לא בהכרח? כן, לא. זה יכול לקרות, כי אני מבין שאני מזהה שיש פוטנציאל שזה יכול לקרות עם כל אחד. לא רק זה, זה גם יכול לקרות בלי הפרעת. כן, אז זהו, זה השלב שאני מעוניין להגיע אליו. נכון, זה לא קורה לי מי שאני אגיע אליו, כולם עולים להגיע אליו. שאני פשוט אתנזר מהכל, לא אצטרך כלום. לא, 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 הוא תיקן, לא, הוא תיקן את עצמו, יש לי להתנזר, ויש לי לא אצטרך. לא אצטרך. לא, אתה לא חייב להתנזר, אבל לא תלוי בזה. אתה לא יכול להתנזר, אתה יכול לבחור את זה, אם תרצה. לא, אתה יכול להיות מחור, זה גם בסדר, אתה יכול להיות מחור, אבל לא להיות תלוי במחור. אתה יכול להיות מחור, ולהיות תלוי במחור, ואתה תתלונן על זה. כן, לגמרי. עכשיו תסתכל. בוא נבשר לך בשורה טובה ובשורה רעה. מה בא לך שני בשרה קודם? את שניהם בבת אחת. שניהם אני אוהב באותה מידה. באותה מידה? אז אני אבשר לך רק את הרעה. אין פתרון. באמת, על הכיפק. זה מעודד, זה באמת, זה נשמע לי טוב פתאום. מעודד פירושו, אני עדיין... כשאתה אומר, אתה רומז לי בעצם, אתה בסדר, תמשיך ככה. לא, לא, אני אסביר לך מה אני מתכוון. מה אנחנו בעצם מנסים להגיע? לבוא למצב שבו תהיה משוחרר מבפנים לגמרי, נכון? כן. עכשיו, אין דרך להגיע לזה בעיקרון, כל זמן שאתה קיים, תמיד תרגיש שמשהו חסר לך, ותמיד משהו יהיה חסר לך, לא משנה מה. אתה מבין?
אז צריך לנצח את זה בבסיס אולי, בדיוק, בדיוק, בדיוק. עכשיו, איך מנצחים את זה בבסיס? על ידי מה שדיברנו בקודם. אם אתה תיקח דברים שנראים לך לא מושלמים בעולם, ותשאל מי אמר שהם לא מושלמים, אולי הם מושלמים, אולי הם טובים איך שהם, אולי הם טובים איך שהם, תשאל את זה הרבה פעמים, מי אמר שזה טוב, אולי זה רע, אולי זה רע, אולי זה טוב, אם תשאל את זה, בסוף, אתה לא ישנה לך בכלל שום דבר. וכשלא ישנה לך שום דבר, אז נפתרת גם הבעיה הזאת. עכשיו, השאלה היא זה בעוצמות, בעוצמות. כי בן אדם יכול להגיע למצב שלא אכפת לו להיות רווק, אבל עדיין זה לא שום משוחרר לגמרי מבחינה רגשית. מדי פעם זה עוקץ. כן, כי זה מה זה כזה בדיוק. בדיוק, ונגיד שהוא בזוגיות, ונגיד שהוא בזוגיות, ואז רבה מזה שהוא לא רווק. שתמיד תהיפוכים. עכשיו, מה שאני רוצה לומר, זה שזה פשוט, קודם כל את הפוקוס שלך, במקום להפסים אותו אני רוצה את הבחורה, תגיד, הרי גם אם תן לי את הבחורה לבטוח שלי טוב, הרי בסופו של דבר אני צריך להיות מאושר. אז בוא ננסה להגיע למצב שאני מאושר גם בלי הבחורה. אני רוצה להרגיש טוב. עכשיו, ואז אני שואל את השאלה המתבקשת, אבל למה אני לא מרגיש טוב? כי אני אולי לא נהנה מהרה. כי אני חושב שיש לו אפילו לא טוב. ולמה אני לא אוהב אותו? כי הוא רע. למי משהו רע? כי עיקרון הוא לא בהכרח חייב להיות רע, אבל אני כאילו ספציפית, יש לי יותר אהבה למצב מסוים מאשר למצב. שאלה היא למה? למה כי? כי למצב אחד, גם אני אגיד לדוגמה, אני לדוגמה, יש לי אובססיה לענות לאנשים ששואלים אותי שאלות. יש לי דוגמה מאוד רצינית. אין לי מושג למה, אבל אני פשוט שמישהו שואל שאלה, אני רוצה לענות. אבל אתה פרי, אתה פרי. לא יודע, מבחינתי אתה יודע, זה החשבוני, זה שאתה כותב את עצימה. נכון שאתה אומר, הוא מספק לי פירות, איזה טוב שיש פה עץ, אבל הוא נורמה אתה כותב פירות. כן, אתה תגלה שגם אחרים גם נותנים בכל אחד מתחום. אני אעזוב, והעץ אומר, יכול להיות שהוא אומר, עזוב, שאת בחלקה שלך, אולי, אולי, מה אתה יודע, אוקיי. אני מאמין שלא למדתי, לא למדתי מספיק, לאהוב את המצב הלא... תראה, בוא נתרכז ככה, אתה אמרת שאם תהיה איתה, אתה בעצם תאהב יותר את עצמך, את המציאות. כן, אתה לא מספיק, אוהב את המציאות כרגע. מסקנה, אתה צריך לבדוק למה אני אוהב כרגע את המציאות. אתה צריך לשאול את עצמך למה כרגע אתה לא אוהב את המציאות כפי מה שהיא. יש מציאות, הנה מציאות. מה לא מתאים לך לצאת? הכל טוסט כעיקרון, הכל טוסט, זה רק... לא, אל תתחכם. לא, באמת זה לא... באמת, מבחינתך לנצח נצחים שישאר ככה? בלב שלם. תראה, כעיקרון... רגע, למה אמרת? תראה, זה הכל טוב, אבל שלא יישאר ככה נצח, עד שישתנה לך. לא, כי בסופו של דבר אני מבין שהכל טוב כמו שהוא, כאילו, אבל מה, יש איזו תחושה שמלווה אותי לאורך כל הדרך. והתחושה הזאת של החוסר תלווה אותי גם בכל מקום. בדיוק מה שדיברנו קודם. אתם מרגישים כאילו כל אחד חסר למשהו? אני לדוגמה לא מרגיש את זה. זה אתה מבחינתי המלך פה. אני מדבר איתך בלי שחסר לי לדבר איתך, איך זה יכול להיות אני לא יודע. זה בדיוק מה שדיברנו קודם, אבל זה לא יפתור לך את זה אם תהיה לך את הבחורה.